לפני שאנחנו מתחילים אירובטיקה, בואו נעשה קצת בדיקות. קודם כל נראה שהמדדים שלנו תקינים, טמפרטורת מנוע, נבדוק שהטמפרטורה שלנו תקינה, לחץ שמן תקין, טמפרטורת שמן תקינה. מה שהכי חשוב זה שאנחנו נרצ'ט את עצמנו היטב. כדי לדעת שריצ'טנו את עצמנו היטב, אנחנו נעשה את הדבר הבא. ונראה שבאמת התחת לא מתנתק יותר מדי מהכיסא. אז סך הכל אני מרוצ'ט היטב לכיסא. לפני שאנחנו מתחילים סשן אווירובטיקה, אנחנו נבצע חימום G. בעצם משיכות קטנות כדי להגיד לגוף תהיה מוכן, אנחנו הולכים עכשיו לעבוד אינטנסיבי. כדי לעשות את זה, חלק עושים את זה על ידי לופ, חלק עושים את זה על ידי סללומים. אני אוהב את הסללומים, זה יותר תדיר, זה קצת יותר אינטנס, זה מכין אותי יותר טוב. כדי לעשות את זה אנחנו נפתח כוח כדי לקבל מהירות, ואנחנו נעשה סללום 1 ו2, בערך ל3 G, 3 4 5 6. I'm ready, the airplane is ready, mixture is full rich, ignition is on, boost pump on, all the temperatures all look good, so we can start our session.